מה שאפשר לעשות במקרה כזה זה לקחת את הצ'יפ של הטיונר המקורי ולהעביר אותו לטיונר המזויף או החלופי. אנחנו צריכים לחתוך את החתיכת פלסטיק הזאת שמפריעה לנו להוציא את הצ'יפ מהמקום שלו. ואז ניתן להוציא אותו, וככה הוא נראה. אחרי זה אנחנו מוציאים את הצ'יפ המזויף מהטיונר החלופי, ככה הוא נראה, הוא נראה שונה, ופשוט מחליפים, שמים את הצ'יפ של הטיונר המקורי לתוך הטיונר החלופי. לאחר החלפה אנחנו נקבל הודעה שהטיונר לא מקורי, אבל זה לא יפריע לנו להדפיס, ואנחנו פשוט לא נדע כמה דיו נשאר בתוך הטיונר.